ישר אחרי שאתם מתקינים את החנות המקוונת של מגנטו. דבר ראשון, הוא לא עולה לכם באינטרנט אקספלורר, הוא עולה רק באופרה. לעמוד הזה אתם מגיעים בלי בעיה, לעמוד הזה אתם מגיעים בלי בעיה, אבל ברגע שאתם מנסים להיכנס לחנות, אתם כביכול נכנסים. טוב ויפה, ברגע שאתם נכנסים לאיזה עמוד בפנים, יש ארור. אפשר להסתכל על הארור הזה בתיקייה של מגנטו. פה מופיע ארור 899. אפשר לפתוח אותו בתוכנה לצפייה, נוציא טקסט. Could not determine temp directory to specify cache dir manually. אוקיי. אנחנו ניגשים לקובץ file.php שנמצא פה ומשנים את זה. שומרים וניגשים לתיקייה של מגנטו ומוסיפים את התיקייה הזאת, מייצרים אותה. עכשיו נראה איך אנחנו נוכל להיכנס, איך בעצם אנחנו כן נוכל להיכנס לפייג'ס. וכשנכנסנו לפייג'ס אפשר להיכנס לכל העמודים.